ראש חודש אדר, יום השנה, יום ההילולה של רבי אורי מסמובר. הוא היה תלמידו של רבי סר שלום מבלז. הצדיק רבי אורי מסמובר הסתופף בצל קדושתו של רבי סר שלום מבלז. הוא היה גר בעיר קמרנה, היה עני גדול וחי בדחקות, עד כדי פת לחם. הוא ישב תמיד בבית המדרש על התורה ועל העבודה, ואשתו התפרנסה מיגיע כפיה. היא תפרה סכים בשביל סוחר אחד. פעם אחת כשגמרה את מלאכתה, לקחה את הסכים על כתפיה, ונסעה אותם לבית הסוחר, והיא הייתה אז בהיריון. בדרך מעדה רגלה, נפלה, ולא על אף אחד מישראל, הפילה את עוברה. הודיע את הדבר לבעלה, הצדיק רבי אורי. נהיה רבי אורי אל ביתו, הוא מצא שם נשים רבות שהתעסקו בה, זו אומרת להשיב נפשה עם מעט יין, וזו אומרת ניתן לתוך פי המעט מרקחת, אבל בבית אין כל, אין שום דבר בבית. אנשים שפכו את חמתן על רבי אורי, שהטיל את עול הפרנסה על אשתו האומללה, והוא מבלה כל ימיו בבית המדרש כבטלן. כאשר הציקו לו בדבריהן, עזב את ביתו והלך אל רבו לשפוך לפניו את ליבו. בחצי הלילה הגיע לעיר לבוב, והיה רעב מאוד, עייף מן הדרך ולא ידע מה לעשות, כי כל אנשי העיר ישנו את שנתם. פתאום נשא את עיניו וראה איש אחד עומד לנגדו. שאל אותו האיש, מה אתה מבקש? סיפר לו רבי אורי, כי הוא עובר אורח ורוצה להיכנס לאיזה בית לנוח מדרכו, כי עייף הוא מאוד, הוא מבקש גם להחיות את נפשו הרעבה. לקח אותו האיש והביאו לבית הכנסת. בפינת בית הכנסת עמד ארון. פתח האיש את דלת הארון והוציא משם כיכר לחם וצלוחית יין, ונתן לרבי אורי, ומיד נעלם. נטל רבי אורי את ידיו, אכל ושתה כל צורכו וברך ברכת המזון. שכב על הספסל ונם את שנתו. בבוקר כשבא שמש בית הכנסת וראה שהלחם והיין בארון נעלמו, הבין מיד את... כי זה מעשהו של האורח השוכב על הספסל. ניגש אליו השמש, הגיצו משנתו ושאל אותו, מי אכל את הלחם שבארון? משיב לו, איש אחד נתן לי את הלחם לאכול. כעס השמש מאוד, והיכהו פעמיים ושלוש על לחיו. תן לו שלוש סתירות. מיד נפתחה הדלת, ואותו האיש הביא אותו אמש, נכנס לבית הכנסת, הרים את קולו על השמש, ערף ידיך, אל תקה אותו. רבי אורי מקומרנה אינו גנב חשש שלום, רק אני בעצמי, נתתי לו את הלחם לאכול, כי היה רעב מאוד, עד כדי סכנת נפשות. רק לאחר ששמע דברים אלו, ששכחה חמתו של השמש, משם הלך רבי אורי אל רבו, וסיפר לו את כל מצוקתו ומצבו הרע. אמר לו, מרן, עשר שלום מבלז, אתה דואג לפרנסה? מצורת בידינו, איש אשר נראה לו אליהו הנביא, אין לו כל דאגות של פרנסה. אתה שראית את אליהו הנביא פעמיים, אל תדאג. כאשר שמעו אנשים אשר היו באותה עת בבית, דברי מרן רבם הקדוש, מיירו ולקחו את רבי אורי ושיבו על כיסא, שיבוהו על כיסא כבוד ונתנו לו פרנסה בהרחבה. שמח מרן את ידיו עליו להיות רבן של ישראל ושלחו לביתו ואמרו לו, לך בכוחך זה והושעת את ישראל. וכל היוצא מפיך יתקיים. מיד נקבצו אליו אנשים רבים מכל הסביבה, ובאו לפניו עם בקשותיהם, והניקו לו כסף וזהב, והיה פועל ישועות בקרב הארץ. את כל הכסף נתנו לו חילק לעניים ולתלמידי חכמים. חסידי קומרנה קינאו בו והציקו לו מאוד. לכן החליט לעזוב את קומרנה והתיישב בעיר סמבור, ומשם יצא שמו בכל הגליל,
והקדוש ברוך הוא עושה נפלאות לעמוד דרך הצדיקים, לעושה נפלאות גדולות לבדו, כי לעולם חסדו.